טוב, אני רוצה להתייחס לשאלה של חננאל לפני שאנחנו מסיימים את השיעור. הוא שאל לגבי אבא שלו, לפעמים בא לו בעצבות בחלום. אבא שלו נפטר לפני שנה והוא בעצבות. אז רבותיי, אומרים הספרים הקדושים שאם רואה אדם בחלום איזה נפטר מהמשפחה שלו, סבא, סבא רבא, לא חשוב, אמא, לא עלינו, שנפטרו, אז הוא רואה אותם עצובים, זה לא טוב, זה סימן לא טוב לנפטרים. ואם הוא רואה את הנפטר שמח, סימן שהמצב שלו מצוין. לכן רבותיי, כשאדם רואה דברים כאלה, יעלה מולנו. אנחנו נעזור לו, נגיד אולי לקרוא תיקון כללי לעילוי נשמת, להגיד פרקי אבות, לשמוע פרקי אבות, או להגיד פרקי אבות, ונעזור לו להתעלות קצת רוחנית על מנת שהאבא או הסבא או מי שהתגלה לו בחלום יוכל לשפר את מצבו בעולמות העליונים. יהיה רצון שנזכה שכולם יהיו שמחים בעם ישראל, בין פה בעולם הזה ובין בעולמות העליונים, אמן כן יהיה רצון.